הבית. איזה בלוק! אתה נתת לי פאול, באת ובום. בואו, אשכרה זה היה בלוק נקי, תפסיק לחרטט כבר. איזה בלוק? אני באתי לקפוץ, באתי לזרוק חברים, תירגעו. אתם לא זוכרים מה למדנו היום בכיתה? על מידת הנחת. דברי חכמים בנחת נשמעים. צריך להירגע ולהתנהל ברוגע, לכבד את המעמד. נאורי, מה אתה עושה? מיישם את מידת הניקיון. אבל הרב אמר שצריך גם לנקות את הנפש ואת הגוף. אז תפסיק שנייה. אריה, מה קרה לך? מה, אני עייף אחי שהוא מאוחר. וואלה, אתה לא זוכר, בדיוק גם למדנו על מידת הזריזות. צריך להזדרז לכל דבר, ולא לבטל רגע אחד. יאללה, בוא, קום נלמד ביחד. מה הולך, שיפר? מה הולך? אתמול היינו בשיעור ואמרו שם שצריך להחסיר דעת מומי חברו. אני מאוד התחברתי למשפט הזה, כי בסוף הרי אנחנו בני אדם ויש לנו חסרונות וצריך כאילו לקבל את האחר. אני דווקא בתחילת השיעור איך שהרב התחיל ללמד על ענווה, אני ישר חשבתי עליי, איזה ענווה אני גם גומל חסדים, גם נותן מתן בסתר, גם צדיק, אני בטוח עליו. ברור, אתה הכי ענף שבעולם. בכיתה על מידת הכבוד, שצריך לכבד כל אדם, גם אם לא חושב כמוך, וגם אנשים גדולים ממך, כמו מורים. נראה לי ששכחנו את זה. לא, אני מתחיל. לא מתחיל בכיתה? אריאל, מה קרה לך? מה, אני עייף. מה, בדיוק גם למדנו על מידת הזריזות. צריך להזדרז לכל דבר, ולא לבטל רגע אחד. אתה לא זוכר? אני זוכר. קדימה, קום, בוא נלמד ביחד.